רוקדים יחפים, ריקוד של שמולי גוברי, משנת 90 או 91 בערך. פנים למרכז המעגל, יש להם שלושה חלקים, מתחילים ברגל ימין. פתח וסגור, פתח וסגור, צעדת חילוף ברגל ימין ימינה, סיכול בשמאל, סיכול של ימין מעל שמאל, אני עולה על שתי רגליים על הבעונות, ונופל על רגל ימין כשפניי למרכז המעגל. בואי ננסה רק את זה, קטע ראשון. פתח וסגור ופתח וסגור, חילוף ימין, סיכול, סיכול. גבוה, פול. פנימה צעדת חילוף בשמאל, וארבעה צעדים לאחור, זה כל החלק הראשון, והוא חוזר פעמיים. סגור, פתח, סגור, חילוף בימין, סיכול, סיכול, עלייה, פול, חילוף למרכז, חמש, שש, שבע, שמונה, זה החלק הראשון שלנו. חלק שני, אנחנו נכנסים למרכז ברגל ימין בצעדת חילוף. חילוף בימין, פתח וסכל, רק שהפעם הפתיחה היא בשמאל והסיכול בימין לאחור. חוצים החוצה ברגל שמאל עכשיו, צעדת חילוף בשמאל ופתח סכל לפנים. בואו נעשה רק את הקטע הזה. פנימה, 2, 3, 4, 5, 6, פתח סכל. משקל, משקל כשפנינו למרכז המעגל סיוב ימינה בשתי פסיעות, וחילוף סיכול, 3, 4, ואנחנו נכנסים שוב לחלק השני. חילוף בימין, פתח סכל לאחור, חילוף בשמאל לאחור, פתח סכל לפנים, משקל, משקל סיוב ימינה, וחילוף סיכול, 3, 4. פה מסתיים החלק השני, ואנחנו נכנסים לחלק השלישי, שמתחיל ברגל ימין, חילוף למרכז, פסיעה בשמאל, ואנחנו פונים שמאלה, כשפנינו לחוץ המעגל, אנחנו יוצאים החוצה ברגל שמאל עכשיו, צעדת חילוף בשמאל, 7, 8, וסיימנו כתף ימין למרכז המעגל. ואנחנו ממשיכים לאחור בכיוון התנועה, ימין, שמאל, צעדת חילוף, שמאל, ימין, וצעד חילוף השנייה הסתובבנו שמאלה, חצי פנייה, ואנחנו עם הפנים עכשיו לכיוון התנועה. ממשיכים ימין, שמאל, צעדת חילוף, שמאל, ימין, צעדת חילוף, ונכנסים עוד פעם אחת פנימה, מתחילים את החלק השלישי, 3, 4, שמאל החוצה, 7, 8, ופה מסתיים הריקוד בעצם ומתחילים מההתחלה. בואו נעשה את החלק השלישי, את כל כולו ברגל ימין למרכז. צעדת חילוף, 3, 4, שמאל, 6, כתף ימין למרכז, פול, 2, ושמאל, 2, פונים, על ימין, פול, 2, 3, שמאל, 2, פנים על המרכז, 1 ו-2, פונים, ושמאל, 2, ומתחילים מההתחלה, רוקדים, יחפים.